אז ערב טוב, אנחנו בשיעור השני על ניהול עובדים לפי השיטה של התאגיד הדינמי, ובשיעור הקודם בעצם ראינו את ההתייחסות של העקרונות, שמיד נחזור עליהם, את העקרונות של התאגיד הדינמי, עקרונות הניהול, ראינו את ההתייחסות של העקרונות האלה, איך הם באים לידי ביטוי בשתי סוגיות מאוד מאוד יסודיות בתחום של ניהול עובדים. סוגיה אחת זה הסוגיה של האם העובדים הם משפחה או שהם יותר כמו רובוטים, נקרא לזה, רובוטים אני מקצין כמובן, אבל טכנים, יותר משאב שאיתו רוצים לעבוד, איך אנחנו מנווטים בין שתי התחושות האלה, שזו סוגיה שנמצאת בהמון המון עסקים, והסוגיה השנייה שדיברנו עליה בפעם הקודמת, זה עד כמה להיות מעורב בכל דבר, ועד כמה לתת חופש פעולה לעובדים, או מה שקורא הרב גינסבורג במאמר, להיות מעורב ולא להתערב. וראינו ששתי הסוגיות האלה, גם של הצלת סמכויות, ואיך אנחנו בעצם יכולים, איך אנחנו צריכים להחליט, לקבל החלטות, כמה אנחנו בעצם משאירים אצלנו, וכמה אנחנו משחררים לעובדים, והסוגיה של היחס לעובדים כמשפחה, הן מאוד מאוד קשורות לתפיסות הבסיסיות שאנחנו לומדים בשיטה הזאת מהתורה, כאשר העקרונות אומרים שהעובדים באופן כללי הם כן קצת כמו משפחה, עם כל המגבלות של זה, אבל בסוף הקו המנחה הוא שהם משפחה, והקו המנחה במעורבות הוא, כמו שאמרנו, להיות מעורב ולא להתערב, זאת אומרת, לדעת הכל, להיות, שיהיה אכפת מהכל, אבל לא להפריע בתהליך השוטף של העשייה, לתת לעובדים כן מקום להתפתח. זה ראינו בפעם הקודמת, והיום אנחנו הולכים לדבר על עוד שתי השלכות שיש למחשבה הזאת על להיות מעורב ולא להתערב, וגם על המחשבה למשפחה, יש לה סוגיות העקרוניות שדיברנו עליהן פעם הקודמת, שתי השלכות שיש להן, השלכה אחת קשורה לצורה שאנחנו נבנה את המבנה הארגוני של החברה, ואיך נחליט לחלק את הסמכויות בין המדרגים השונים בחברה, והחלק השני שנדבר עליו זה האווירה ששוררת בחברה, האווירה שבין הנהלה לבין העובדים, כתוצאה מהעיקרון הזה, ונציע לה כמה, נראה שיש כמה כיוונים שיכולים להיות, ואיך המחשבה על המעורבות הלא מתערבת, איך היא משפיעה בעצם על כל האווירה שיש בעשייה הכוללת של החברה לאורך כל הקו. אז אלה שתי הסוגיות שנדבר עליהן היום. מתוך הסוגיה השנייה, אנחנו נתייחס גם קצת למשהו שמופיע גם בחוברת של נפלאות של השבוע, ארבעה דרגות הצמצום, וארבעה התייחסויות, סליחה, לצמצום, ונראה איך ההתייחסויות האלה הן באמת מאוד רלוונטיות, בדיוק לפי אותו עיקרון שאנחנו מדברים עליו כאן, של המעורבות. אז בואו נתחיל, קודם כל נזכיר בקצרה את מהם עקרונות הניהול של התאגיד הדינמי, והעקרונות הם שלושה, מעורבות, איכות וזרימה, אלה הם שלושת המילות הקוד נקרא להם, כאשר במעורבות הכוונה היא למערכת היחסים שבין החברה לבין העובדים שלה, ושם אנחנו מדברים על להיות מעורב מצד אחד, אבל לא להתערב מצד השני. באיכות מדובר על איכות המוצר, שזה בעצם מה שמסכם את מערכת היחסים של החברה עם השוק, עם הצרכנים, ובזרימה זה מדובר על זרימת ההון של החברה, או היחסים בין החברה לבין המשקיעים שלה. ככה בעצם יש לנו שלוש מערכות יחסים, שלכל אחד מהם יש עיקרון מוביל, וביחד שלושת העקרונות האלה, הם מייצרים חברה מטיפוס מסוים, אפשר להגיד, מאופי מסוים של חברה שהוא מתאים במיוחד לחברה בבעלות יהודית, נקרא לזה, לפי התורה. והסימן, הרמז שממנו אנחנו לוקחים את זה, זה השם, הפסוק, השם קנני ראשית דרכו, קדם מפעליו מאז. מאז ראשי תיבות, מעורבות איכות זרימה, קדם מפעליו מאז, נקדם את המפעל באמצעות מאז. זה הרמז, יש עוד כמה פסוקים, וחלקם נגיע גם למהלך מה שנדבר היום. אז אלה שלושת העקרונות. העיקרון של המעורבות, שעליו אנחנו בעיקר מדברים, כשאנחנו מדברים על ניהול עובדים, הוא העיקרון שמנחה אותנו כשאנחנו בונים את ההיררכיה, את הצלת הסמכויות, את כל המבנה של ניהול עובדים בחברה או בתאגיד. עכשיו, אחת השאלות שואלות כשאני בונה מבנה ארגוני, בעצם היא עד כמה אני רוצה להציל סמכויות למטה. איזה סוג של התייחסות אני רוצה? אני רוצה לתת לעובדים נהלים מאוד מאוד ברורים וקשוחים, כללים שלא זזים מהם ימין או שמאל, או שההפך, אני רוצה לתת כמה שיותר זכויות החלטה לאנשים אחרים. איך אני בדיוק עובד? ההתבוננות על הסוגיה הזאת מגיעה, קודם כל, מהמקום הראשון שבו אנחנו מכירים היררכיה, אני חושב בהיסטוריה, בוודאי בתורה, וזה כמובן העצה של יתרו למשה. כשיתרו רואה את משה רבינו עומד ושופט בעצמו את העם כל היום, והעם עומדים עליו מהבוקר ועד הערב, הוא מגיע למשה רבינו ואומר לו, נבול תיבול, גם אתה גם עם אשר ברגליך, וכדאי לייצר איזשהו מבנה היררכי, ושם הוא מציע את המבנה
המאוד קלאסי, המאוד מוכר של שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, אשר רבינו בהתחלה מתנגד, לא כל כך נוח לו עם המבנה הזה, אבל בסופו של דבר, כלומר, מה זה מתנגד? בהתחלה הוא באופן טבעי אומר, אני מייצג פה את דבר השם, וכשהוא שומע מיתרו את הרעיון, אז הוא הולך על זה ובונה את המבנה ההיררכיה הזה, באמת ככה מחנה ישראל עובד. הרב גינזבורג מסביר שהדיון בין משה לבין יתרו, הוא בעצם דיון שקורה אצל כל אחד שהוא מנהל חברה, מקים חברה. משה רבנו מרגיש, כמובן אנחנו עושים פה, ואולי אני אזכיר גם את זה, דיברנו על זה גם הפעם הקודמת, אנחנו רצים פה כל הזמן בין קודש לחול, כשאנחנו יוצרים מנקודת מבט, שאומרת שהקודש ישפוך אור על החול, ילמד אותנו איך החול צריך להיראות, וגם כתוצאה מההתבוננות בחול, יהיה לנו אולי מבט חדש על הקודש, כתוצאה מהחיבור בין השניים. אבל המטרה המרכזית היא לעשות עוד רובד של דירה בתחתונים לקדוש ברוך הוא, ובעצם לייצר, להתבונן איך שהחברה או התאגיד או המפעל שאנחנו רוצים לנהל, איך הוא משקף את הצורה שבה הקדוש ברוך הוא היה רוצה לנהל את העולם. ולכן אנחנו לוקחים דוגמאות באמת מהקודש, כמו שאנחנו עושים עכשיו, מדברים על משה רבינו ועל משפט התורה שהוא מלמד את עם ישראל, ומשווים אותו להנהלה בחברה. אז משה רבינו ויתרו בעצם עושים, אפשר להגיד מתווכחים, דנים ביניהם, על השאלה האם זה נכון שמשה רבינו ייקח את כל הסמכויות וייתן לכולם את הפתרונות, את התשובות למשפט שלהם, או שנכון לבזר סמכויות ונכון לחלק את האחריות בין משה רבינו לבין דרגים נמוכים יותר. עכשיו, מה בעצם הדיון בין משה לבין יתרו? דיון שכשאנחנו מדברים על תורה הוא נראה דיון מאוד מאוד חשוב, מאוד לא פשוט. משה רבינו בעצם אומר, תשמע, אני זכיתי להיות צינור הכי נקי והכי חלק לדברי השם. אין, לא קם נביא עוד בישראל כמשה. אין לנו עוד מישהו כמו משה רבינו שמצליח להביא לידי ביטוי את דבר השם בצורה כל כך נקייה, ברמה כזאת שתורת משה, הדברים שנאמרו על ידי משה רבינו הם מצוות, זה עיקר התורה שלנו, וכל מה שנאמר אחריו אפילו על ידי נביאים, זה כבר רמה אחת יותר למטה של קדושה, רמה אחת יותר למטה של בהירות ושל התגלות של דבר השם, שהתורה זה הפסגה. אומרת משה רבינו ואומר, אני בעצם רוצה להיות כלי, להיות לשרת את כל העם, לתת את דבר השם המדויק עד הפינה האחרונה לכל אחד ואחד שמתלבט. כל דין הוא דין תורה, כל דיון בין שניים הוא סוג של דין תורה, ואז משה רבינו אומר, דין תורה, אני יודע לעשות יותר טוב מכל אחד אחר, אין מישהו כמוני בדור הזה, ואנחנו יודעים גם היום שגם בדורות אחרים אין עוד מישהו כמו משה רבינו, שידע לתת בצורה כל כך בהירה את המענה של השם. בא יתרו ואומר לו, אתה מפסיד מזה הרבה מאוד, למה אתה מפסיד מזה? קודם כל, כי אתה לא נותן אמון בעם, אתה צריך לשים לב קודם כל הטענה הראשונה של יתרו, אם ניקח את הפשט, הטענה הראשונה של יתרו המרכזית זה נבול טיבול, כלומר גם אתה וגם העם, אתה יוצר עומס עצום עליך, אתה בעצם לא יכול לעסוק במה שאתה היית אמור לעסוק, בהמשך, אפשר להגיד, פיתוח של התורה, או בחשיבה יותר גדולה, וגם זה יוצר עומס מאוד גדול על העם שעומד, ובעצם, אנחנו אומרים, תהליך ביורוקרטי נוראי, בא מישהו, והוא רוצה דין, והוא עומד, ויש תור מפה ועד שנה הבאה, אצל משה רבינו, ואין מה לעשות. בסדר, אז הוא אומר לו, אתה מפסיד, והעם מפסיד. אבל עוד פעם נוסף, שהרב גינזבורג מדבר עליו בהקשר הזה, זה שיתרו בעצם בא להגיד לו, בוא תחפש אנשים טובים מקרב העם. מה יקרה לאנשים הטובים מקרב העם שיקבלו מינוי? בעצם אתה מגדל כאן, בלשון של ימינו, את ההנהגה הצעירה, אתה מגדל כאן את הדור הבא, אתה מגדל כאן את היכולת של כל אחד ואחד לתת מעצמו, ולגדול ולצמוח ולהתחבר יותר אל הקדוש ברוך הוא ולהלכות, אבל גם לחבר אנשים אחרים בצורה יותר טובה, בצורה יותר פנימית. ואז בעצם מה שיתרו אומר למשה רבינו זה, אל תהיה כזה שפיץ, אל תיקח את האמת עד השנייה, עד הסוף, יש פה גם חסד לעשות. אומר רב גינזבורג, בעצם מה שיש כאן, זה שיש פה התלבטות בין אמת, בין אמת לבין חסד. וכמו שמתואר בבריאת העולם, שהאמת והחסד התווכחו, שהאמת באה ואמרה, אל יברא, אני לא יכולה, העולם יהיה עולם של שקר, והחסד אמר, כן יברא. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם משליך את האמת ארצה, כן, מוריד את האמת קצת למטה, והולך על החסד. ובין יתרו לבין משה יש דיון מהסוג הזה. עכשיו, כשהדיון מהסוג הזה קורה, בעצם עכשיו נעתיק אותו שנייה אחת, למה שאנחנו רוצים לדון, כשאנחנו מדברים על ניהול. אנחנו רוצים לדון בשאלה, האם
המנכ״ל, הבעלים, שהוא בוודאי זה שיודע הכי טוב לאן החברה רוצה ללכת, יודע הכי טוב מה המטרות שלו ולאן זה, ויש לו ציור אסטרטגי הכי טוב, הכי מכוון למקום שהוא רוצה לייצר, ובהמשך אנחנו נדבר אולי גם קצת על זה, שזה לא רק שהוא הכי מכוון למקום שהוא רוצה לייצר, אולי גם המקום הזה באמת נועד לבטא אותו, כי כשיש מישהו שמקים חברה באיזשהו מקום, זה מבטא את הפנימיות שלו, ולכן הוא יעשה את זה הכי טוב. אבל מצד שני, אם רק בן אדם אחד יקבל את כל ההחלטות, חברה לא תוכל לגדול, חברה לא תוכל לתת שירות ללקוחות שלה בצורה נורמלית. העומס על אותו אדם יגדל בצורה לא פרופורציונלית, ובשלב מסוים, די מוקדם, דרך אגב, אף אחד כמעט, אי אפשר לעשות עסק משמעותי בלי להעסיק עובדים, אז בשלב די מוקדם אנחנו נגלה שאין לי אפשרות באמת להתקדם הלאה. אז בהתחלה לוקח בן אדם ומעסיק כמה עובדים שהם בסך הכל, כמו שאמרנו, קצת עובדים טכניים, עושים את העבודה הפשוטה יחסית. אבל שוב, גם לזה יש גבול, והוא גבול שמגיע די מהר, ואז אתה רוצה לגדול, וכשאתה רוצה לגדול אתה מגלה שאתה חייב בשביל לתת שירות נורמלי, בשביל לעשות את העבודה טוב, חייב גם לשחרר מעצמך גם את קבלת ההחלטות. ואז אתה מייצר בעצם את המבנה ההיררכי, שבו להרבה אנשים יש מקום לקבל החלטה, ואתה כל הזמן נמצא בתוך הדיון, האם אני משחרר או לא משחרר. עכשיו, כאן מגיעה הדילמה שאליה התכוונתי בהתחלה, כי עד עכשיו פשוט תיארתי את האבולוציה הפשוטה והטבעית של כל חברה, כל פעם שיש איזשהו תאגיד או איזשהו חברה שמתקדמת, עסק שגדל, עמותה שגדלה, לא משנה, כל מבנה ניהולי שיש, אז זה בדיוק הדיון, בהתחלה יש בן אדם אחד, אחר כך זה גדל וזה גדל וזה גדל, ויש מנהלי משנה ויש היררכיה שהולכת ובעצם נבנית קומה אחרי קומה, זה תיאור טכני כמעט הייתי אומר. אז איפה הדילמה פה? הדילמה היא כשאני בא להחליט איך אני בונה את ההיררכיה, על מה אני שם את הדגש בסמכויות. האם אני משמר כל סמכות אפשרית בידיים של ראש הפירמידה, ומה שכבר אי אפשר אני מוריד לרמה השנייה, ומה שעוד פעם אי אפשר אני מוריד לרמה השלישית, ואם אי אפשר אני מוריד גם לרמה הרביעית או החמישית, כמו במקרה של במקרה של משה רבנו, אנחנו מדברים על משה, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות, שלנו חמש רמות של היררכיה, מתחתם העם. אז האם אני בא בגישה שאומרת, אני מנקז כמה שיותר למעלה את הסמכויות, היררכיה אנכית, היררכיה שעומדת, או שאני מרכז את הסמכויות כמה שיותר למטה, ואני בא ואומר, נעבוד בדיוק הפוך. אנחנו ניתן את כל הסמכויות שרק אפשר למנהלי השטח, מה שאני לא יכול בשום אופן לסמוך עליהם, אני אתן למנהלים בדרג יותר בכיר, ואם גם זה אני, מה שהם לא יכולים, אז אני אתן למנהלים בדרג עוד יותר בכיר, ובסוף לבעל הבית. אבל הבסיס שלי יהיה הפוך, שוב, יש לי שתי אפשרויות, או שאני עושה בסיס שאומר, אני משאיר אצלי כמה שיותר, ומוריד כמה שפחות, וכל פעם אני כמו כלי שממלאים אותו, עד שכבר גולש משני הצדדים, ואז מביאים את הכלי הבא, זה ממלא את הכלי הבא, ממלא את הכלי הבא, רק כשהוא גולש. או שאני מצייר ציור בדיוק הפוך, ואני בא ואומר, אני ממלא את הכלי התחתון עד שהוא גולש, ואז אני מעביר את זה לכלי שמעליו, ולכלי שמעליו, ולכלי שמעליו. מאיפה אני בעצם מתחיל? אז אם נתבונן רגע במה שיתרו מציע, אז די ברור, רואים די ברור, שמה שיתרו בעצם אומר, זה לעבוד עם הפירמידה השנייה, כלומר, לתת לשרי עשרות את הסמכות, ואת הדבר הקשה, הם יביאו בסוף אל משה. את הדבר הקשה, מה שהם יכולים לשפוט הם שופטים, מה שהם לא יכולים לשפוט, משה רבינו שופט. אמנם לא מוזכרת בתוך התורה היררכיה המדויקת ביניהם, כלומר איך זה עבד בין שרי אלפים, שרי המאות, שרי החמישים, שרי עשרות, אבל די ברור שהמבנה אומר בדיוק את הקו הזה, הקו המנחה של המבנה, הוא אני נותן למטה את כל הסמכויות שאני רק יכול לתת. ואיפה שאני לא יכול לתת למטה, איפה שאני מרגיש שאני תקוע, שם אני אמשוך את זה בחזרה למעלה, שם אני אשאיר את זה יותר למעלה. למה? מה אני מרוויח כשאני עובד ככה? אז בואו נדבר על זה בכמה אופנים. קודם כל, נדבר על זה רגע ברמה של עבודת השם, כן? אחר כך נדבר על זה ברמה של הניהול. ברמה של עבודת השם, להגיד כזה דבר, זה להגיד שהשאיפה של ריבונו של עולם היא לשרות כמה שיותר למטה. שהקדוש ברוך הוא, כשהוא מייצר את העולם, הוא החליט לרדת, וממילא ההסתכלות היא שאני יורד כמה שרק אפשר, כי אני רוצה לעשות לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. כלומר, אני רוצה שתחושת הבחירה החופשית, או שהתחושה של הבעלות כמעט, הייתי אומר, של להיות בעל הבית על התפקיד, היא תהיה כמה שיותר מגיעה עד למטה. כל אחד ואחד מהעובדים הייתי רוצה שירגיש שהוא ממש מחובר לעניין, שבאמת זה קצת כמו שזה שלו. עכשיו,
אז ברמה של הסתכלות על אלוקות, אם אני מסתכל על, על, על סמכות, על אחריות בתוך מקום עבודה, כמו קצת כסוג של מקבילה של השראת שכינה, בסדר? ובהמשך, בחלק השני, שנדבר על, על האווירה ש, ששוררת, אז אנחנו נגיד שזה, נגיד את זה אפילו יותר חריף ממה, ש, ממה שאמרנו את זה עד עכשיו. אז אם אני מסתכל על זה ככה, אני בעצם בא ואומר, אני רוצה שכמה שיותר, ש, שכל אחד מה, מה, מהעובדים, כל אחד מהמערכת, ירגיש ממש חלק, ירגיש ממש שותף, ירגיש שזה, שזה, שזה טוב לו שהוא, שהוא מחובר לזה. ממילא אני רוצה לתת לו את כל הכלים, את כל היכולת לעשות עד כמה שהוא יכול יותר בתוך, ה, בתוך העסק. עכשיו, גם כשאני מדבר על העסק עצמו, אני לא מדבר רגע במונחים של השרת שכינה, אלא במונחים של השגת מטרות בעסק, אז מה קורה לעסק שבו לעובד יש הרבה חופש פעולה? אז אם פה נכנס הקטע של להיות מעורב ולא להתערב. אם חופש הפעולה של העובדים נגיע מהמקום שהנהלה באה ואומרת, אני מנוכר, אני, זה לא מעניין אותי מה שאתם עושים, אז, אז זה יהיה הפקרות. עבדה בהפקר אני חלה, גם עובד בהפקר אני חלה. אבל אם ההנהלה משדרת אכפתיות מאוד גדולה, והיא משדרת שהיא סומכת עליך, שאתה נמצא פה ואתה הנציג שלנו בשטח, אז האחריות שהעובד מרגיש היא גדולה, והכבוד שהוא מרגיש הוא גדול, ומת הכבוד במובן החיובי של זה, במובן של, ה, של, של השותפות, של השייכות, של החלק, ואז הוא ייתן את, את נשמתו, כדי שהעסק הזה יצליח. זה דרך מאוד חזקה לרתום את כל העובדים לטובת העניין, ולעשות זה בכנות. אז, ובמובן הזה, החברה תרוויח הרבה מאוד, ויש היום הרבה דוגמאות כאלה ברחבי העולם, לחברות שעיקר המעמד שלהם, הרבה מעמד שלהם מול עובדים, זה באמת להרגיש את ההזדהות הזאת, את הגאוות יחידה, אני עובד ב... מקום שהוא מאוד מוכר, מקום שהוא רציני, ואני שייך לשם, וזה חלק, אני חלק מזה, וזה, זה, באיזשהו מקום נותן לי איזשהו משהו לאישיות שלי. מהצד השני של המטבע, כשעובד מקבל את כל היכולת לקבל החלטות עד הרמה האפשרית במקום שהוא נמצא, זה גם מפתח אותו באמת, כי זה באמת מאפשר לו להביא לידי ביטוי את האישיות שלו, ואת הכישרונות שלו, ואת היכולות שלו, למקסימום, כן, עד שאולי הוא יוכל להתקדם כתוצאה מזה, כשיהיה קידום הוא יוכל להביא אותם לביטוי עוד יותר רחב, אבל בכל מקום שעובד נמצא, בדרך הזאת הוא יכול להביא את היכולות שלו למקסימום. וכשדיברנו בפעם הקודמת, אמרנו שחלק מהמטרות של חברה מתוקנת, או של התאגיד הדינמי, כמו שאמרנו, עקרונות הניהול האלה, חלק מהמטרות שאנחנו שמים לעצמנו, זה לא רק השורה התחתונה של הרווח הכספי לבעלים בסוף הדרך, אלא שכל השותפים בתוך הפירמה, בתוך העבודה שאנחנו עושים כאן, כל השותפים יהנו, יקבלו בעצם את היכולת שלהם לצמוח ולפרוח כתוצאה מזה שהם עובדים בתוך הפירמה. ונתינת הסמכות הזאת עד למטה, היא נותנת לכמה שיותר אנשים לצמוח ולהתפתח ולפרוח עד כמה שזה רק אפשר בתוך המערכת. אז בעצם להיות מעורב ולא, שוב, סליח רגע, ועוד פעם, להיות מעורב ולא להתערב, אז להיות מעורב כן, כלומר, נתינת הסמכות יחד עם, ואחריות יחד עם זה שהנהלה שמה לב, ומסתכלת ובוחנת ועושה בקרות ורואה ומציינת את מה שקורה שם למטה, ושמה לב מה, מה הולך, ביחד שני הדברים האלה של שימת הלב והאכפתיות מצד אחד, והחופש הפעולה מצד השני והיצירתיות, הם אלה שבעצם יכולים לאפשר צמיחה מאוד מאוד גדולה, הם יכולים לאפשר המצאות חדשות, הם יכולים לאפשר התייעלות, הם יכולים לאפשר שינויים ושיפורים מאוד גדולים בתוך המערכת. יש הרבה דוגמאות לחברות שמנהיגות תרבות של שיפור פנימי, תרבות של שיפורים, הרבה פעמים על בסיס שיפורים קטנים, הישגים שמגיעים על בסיס שיפורים קטנים ובלתי פוסקים, שיפורים מתמשכים, מה שמוכר בעולם כשיטת הקייזן, והרבה פעמים בשיטה הזאת, העובדים הם אלה שמוצאים את הדרכים לייעל את החברה פעם אחר פעם אחר פעם, בגלל התחושה שלהם שיש להם את היכולת לעשות את זה, ושיקשיבו לעצות שלהם ויספרו את זה ויאכפת מזה, בסדר? אז העיקרון שעליו אנחנו מדברים כאן, בהקשר הזה, אם אנחנו נסכם אותו רגע, זה שהמבנה העירוני של החברה, המבנה ההיררכי של החברה, אנחנו היינו רוצים שהוא יהיה מוטה כלפי מטה, יאפשר לדרגים התחתונים כמה שיותר חופש פעולה וכמה שיותר עשייה ביחס לדרגים העליונים. כאשר מה שאני מרגיש שהדרג התחתון פשוט אין לו את זווית הראייה או את היכולת לקבל בו החלטה בגלל הגובה, אני נותן לזה שמעליו ולזה שמעליו ולזה שמעליו, עד שמה שאף אחד אחר לא יכול לעשות, אני עושה. עכשיו שוב, גם כבעלים של חברה, הדבר הזה הוא רווחי ומשמח מאוד מאוד, בגלל שאני באופן אישי יכול להתעסק בדברים שהכישרון האישי שלי מאפשר לי לעשות ושאף אחד אחר לא יכול לעשות. לעומת זאת, אם אני משמר לעצמי את כל מה שאני רק יכול,
בעצם אני פוגע לעצמי בחופש הפעולה שלי, אני נאלץ לטפל בהמון המון דברים, שמישהו אחר בעצם כן היה יכול לטפל בהם, ואני שומר אותם אצלי רק כי אני עדיין מצליח, וזה נזק. אני מעדיף בהרבה לשחרר כל מה שאפשר לשחרר, דרג אחרי דרג, ולהישאר רק עם מה שבאמת רק אני יכול לעשות, וזה שם יהיה לי את תביעת החותם האישית שלי בתוך המערכת. בסדר? אז עד כאן החלק הזה, החלק הראשון, שבו רצינו לדבר על המבנה ההיררכי, ועל ההשלכות שיש לו לתפיסה הזאת לגבי המבנה הזה. עכשיו, אנחנו לא יורדים פה עדיין לרמת הפרקטיקה, כן? גם כי בכל עסק זה ייראה אחרת, אבל גם כי, גם כי בכל עסק זה יראה אחרת, אבל גם כי, באמת אנחנו נמצאים, וגם פעם קודמת אמרתי את זה, שאנחנו בעצם עושים פה איזשהו סוג של התבוננות שהולכת ומתפרטת. אנחנו מתחילים מאוד למעלה, מתחילים מדברים מאוד מאוד כלליים, ואנחנו מקווים עם הזמן לאט לאט לפרוט את זה לפרוטות יותר קטנות ויותר מדויקות, ולהגיע לרמה של, פרקטיקה ושל עצות בניהול ממש מעשיות. קצת עצות אנחנו ניתן גם היום, נדבר גם היום על התבוננויות, כאילו מה עולה מתוך הדברים, אבל כאמור, בעיקר אנחנו מדברים כרגע על התפיסות ועל החשיבה ולאן אנחנו מכוונים. אז אמרנו שאנחנו רוצים לנות היררכיה שמוטה כלפי מטה ולא מוטה כלפי מעלה. עכשיו, בואו נדבר על עוד נושא אחד שעולה מתוך העקרונות האלה, והנושא הזה הוא האווירה שיש בחברה בין ההנהלה לבין העובדים. איך העובדים והנהלה מרגישים אחד עם השני מבחינת המעורבות של ההנהלה במה שקורה, במה שנעשה, ומבחינת בתחושה גם של ההנהלה וגם של העובדים. אז אמרנו שוב, אנחנו עדיין רצים כל הזמן על אותו עיקרון של להיות מעורב ולא להתערב, ומהעיקרון הזה אנחנו מנסים לפרוט כל מיני דברים. וכשאנחנו מדברים על העיקרון הזה, בעצם, התבוננות נוספת שהרב גינסבורג עושה במאמר, הוא בא ואומר שהמחשבה הזאת שאני בעצם נוכח בכל דבר, ואני לא רוצה להפריע לו, היא מזכירה לנו מאוד את העיקרון של השגחה פרטית. כי אנחנו מרגישים, כשאנחנו פועלים בתוך העולם, אנחנו גם פועלים באיזושהי מסגרת כזאת, שמצד אחד אנחנו עצמאים, אנחנו בעלי בחירה חופשית, אנחנו חושבים על, אנחנו חושבים על מה שאנחנו, מחליטים, מה שאנחנו רוצים להחליט. ואנחנו גם אמורים להחליט ולשאת באחריות ובתוצאות. מהצד השני, אנחנו מרגישים שכל דבר בעולם נעשה בהשגחה פרטית, מושגח בהשגחה פרטית, ובהשגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. והכל מגיע ממנו, התברך, הכל הולך ממנו. אז איך שתי הרגישות האלה חיות ביחד? אז המפתח לדבר הזה הוא מה שהאריזל קורא, הצמצום. הצמצום אומר שהקדוש ברוך הוא, בהתחלה היה הכל אור אינסוף פשוט ממלא כל המציאות, והקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, בעצם זז הצידה, והשאיר מקום למציאות להתנהג, כביכול הקדוש ברוך הוא לא נמצא. למה אני אומר כביכול? כי מקובל בחסידות שהצמצום הוא לא כפשוטו. אבל באופן עקרוני, הצמצום הוא בדיוק התהליך הזה, שיש מישהו שבעצם תפס פה את הכל, בעצם כל מה שקורה כאן הוא רק חלק ממנו, אבל הוא זז הצידה ונתן לנו מקום לקבל החלטות בעצמנו ולהיות בעלי בחירה חופשית. על ההתבוננות הזאת כדאי להגיד כמה דברים. קודם כל, סתם המבט הזה, המחשבה הזאת, שהמפעל, התאגיד, הם כמו השראת שכינה, היא מחשבה קצת חדשנית בשבילנו, קצת נועזת אפילו הייתי אומר. וצריך לומר שזה בא, והרב גינסבורג מדגיש את זה במאמר, לא כדי להגיד שכיוון שזה מקום שיש בו סוג של השראת שכינה, או אנחנו רוצים שתהיה בו השראת שכינה, אז אנחנו לא מתכוונים שיהיה פה רווחים כלכליים. לא, אנחנו מתכוונים לבנות מקום שמבוסס על רווחים כלכליים, אבל להרגיש שאנחנו רוצים שהוא יהיה, כן, מאז ראשי תיבות גם מחנה אלוקים זה. כמו שזה מעורבות איכות זרימה, זה גם מחנה אלוקים זה. אנחנו רוצים שיהיה סוג של מחנה אלוקים, כמו שאמרנו, דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא יתגלה בתוכו, דווקא מתוך המקום הזה של הרווחיות והעשייה הכלכלית הטובה. אז זה קודם כל, זה כבר גם איזשהו סוג של חידוש, וזה משהו שהוא קצת מרגיש. הדבר נוסף, זה שבעצם נוצר פה איזשהו סוג של השוואה, שכמו שהקדוש ברוך הוא פועל בתוך העולם, אז גם הבעלים פועל בתוך החברה, כלומר, הקדוש ברוך הוא ברא עולם, הבעלים מקים חברה, היזם מקים חברה. הרב גינסבורג אומר שצריך להיות שותף לקדוש ברוך הוא במעשה וראשית, וזה אומר שאנחנו רוצים, כמו שקדוש ברוך הוא ברא עולם, גם אנחנו רוצים לברוא עולם, זה אומר על דרך הלצה כזאת שכל אחד צריך שתהיה לו חברה, כדי שיוכל לעשות את להגשים את האישיות שלו, לפעול בתוך העולם, בצורה כזאת, לברוא עולם שהוא נמצא בתוכו. וככה גם הציור כאן,
הבעלים, או רוח הבעלים, רוח המפקד אומרים בצהל, רוח הבעלים של החברה, היא זאת ששורה בתוך החברה, וכשזה נעשה טוב, אז היא שורה ממש בכל החברה. וחברות מאוד מפורסמות, גדולות, כמו אפל, כמו גוגל, כמו מקומות כאלו, שהרבה פעמים יש לנו תרבות ארגונית, וזה נכון אגב בכל חברה, אבל יש תרבות ארגונית מובחנת, תרבות ארגונית מאוד מאוד ברורה, שהיא מושפעת מהמייסד או מראש המערכת, שמצליח להקרין את התרבות הזאת לכל אורך הדרך. וגם כשאנחנו מדברים היום על תאגיד דינמי, על חברה שאנחנו רוצים לבנות, אנחנו היינו רוצים לשאוף למקום הזה, שהאווירה תחלחל לכל אורך הקו, לכל אורך הקו. ועכשיו, אז אנחנו משווים את זה קצת, כמו שהקדוש ברוך הוא, כאילו בורא עולם ושורה בתוכו, אז גם הבעלים בורא עולם, ובורא עולם קטן, חברה, ורוצה לשרות בתוכה, ולהשפיע את הרוח שלו על כל מה שקורה. ושוב, ומהצד השני, לתת את חופש הפעולה לכל אחד ואחד, שזה גם חלק מאותה אווירה. בהקשר הזה אפשר להגיד שבבית המקדש, על בניית המשכן היא זאת שמלמדת אותנו איזה מלאכות אסורות בשבת, כלומר, מה מגדיר לנו איזה מלאכה, איזה דבר נחשב עבודה בעולם, מה ששייך לבניין המשכן. מה שעושים במשכן, בבניית המשכן, זה עבודה. מה שלא עשו בבניית המשכן, זה לא נקרא עבודה, זה לא נקרא מלאכה. דווקא מילה כמובן היא הלכות שבת. אומר הרב גינזבורג, אפשר לקחת את זה גם לצד השני. אם מה שנקרא מלאכה בונה את המשכן, אז לעסוק במלאכה זה קצת לבנות משכן. כלומר, זה שאני בונה חברה, עושה משהו שהוא פועל בעולם, הולך לעבוד, עושה עבודה, כמו שאמרנו גם פעם הקודמת, שעבודה בעבודת השם, עמוד העבודה, זה מילים מאוד מאוד קרובות ולא סתם. אז אם אני באמת, אם אני באמת, מבין שמלאכה אסורה בשבת, זה לפי מלאכת מה שהיה במשכן, זה מה שאסור בשבת, יוצא גם הפוך, שכשאני עושה עבודה בחיים, אז אני בעצם בונה משכן לקדוש ברוך הוא, כי כל עבודה היא חלק מבניית המשכן. ואז הדימוי שיוצא לנו כאן, מאפשר לנו להסתכל על כל העסק ולהגיד, בעצם אני רוצה לייצר מקום של השראה, שבו הרוח המיוחדת של בעל הבית, המסר המיוחד שלו לעולם, מערכת הערכים שלו, השליחות שלו לעולם, שכל העובדים הופכים להיות חלק ממנה באיזשהו מקום, השליחות הזאת באה לידי ביטוי בכל הדרגים של המערכת, וזורמת עד למטה. עכשיו, וזה האווירה שאנחנו רוצים לייצר בתוך העבודה. ובתוך האווירה, עכשיו, בתוך האווירה הזאת, אווירה של שליחות, אווירה של דירה בתחתונים, אווירה של לייצר מקום טוב שבו באמת יבוא לידי ביטוי הרעיון הבסיסי, שלשמו כמה אותה חברה, כל חברה שהיא, אז כל חברה והרעיון שלה, אז יש לנו גם בתוך זה, שוב, את אותו מתח, ביחס שבין העובדים לבין בעל הבית. כמו שלנו, יש מתח כביכול ביחס עם הקדוש ברוך הוא, בין הבחירה החופשית שלנו, לבין הידיעה שלו, כן? בין זה שאנחנו צריכים לעשות, לבין זה שהוא משגיח על כל העולם, אז מה קובע? אז אומר הרב גינזבורג, בנפלאות של השבוע, הוא מדבר על ארבעה, זה שיעור שהגיע בעצם משמחת בית השבע, והוא מדבר על ארבעה פירושים, ארבעה זוויות, להסתכל על הצמצום. הצמצום, אמרנו, הוא הפעולה הזאת שבה מישהו שיש לו עולם שלם שנכלל בתוכו, מצליח להזיז את עצמו הצידה ולתת מקום לאחרים בתוך העולם הזה. ככה היזם או בעל הבית, שיש לו חברה ורעיון גדול, והוא ככה אפילו מתחיל לממש אותו, בעצם יש לו מלוא כל החברה כבודו, והוא מצמצם את עצמו ונותן מקום לאנשים אחרים להתבטא מתוך הבנה, גם שבאמת ככה הוא רוצה, שהרעיון שלו יבוא לידי ביטוי אצל אנשים נוספים, וגם שבאמת האנשים האלה מבחינתו הם קצת כמו משפחה, הוא רוצה שהם יגדלו, רוצה שהם יצמחו ויצליחו להביא לידי ביטוי את כל מה שהם יכולים להביא. אז הצמצום הוא הנקודה שמספרת על הקשר באיזשהו מקום בין הבעלים לבין העובדים, כמו משל לזה שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו כדי לשרות בתוך העולם. אז יש לנו ארבע הסתכלויות על הצמצום. הסתכלות אחת, זה הסתכלות שאומרת שהצמצום הוא לא כפשוטו. יש צמצום והוא לא כפשוטו. זאת אומרת סליחה, צמצום כפשוטו, אני מתנצל, הפוך. צמצום הוא כפשוטו, כלומר שהקדוש ברוך הוא יצא החוצה, אז באמת נשאר עולם עם כללים. בהשוואה כשאני מדבר על עולם של ניהול, אז מה זה צמצום כפשוטו? זה לבוא ולהגיד שההנהלה קבעה פה כללים, ועכשיו היא מצפה
שכל העולם, כל החברה תתנהל לפי הכללים האלה, והיא לא מתכוונת להיות נוכחת, להיות מעורבת בכל מה שקורה, אלא רק להשגיח מלמעלה, וכל עוד שהכללים עובדים, העסק יעבוד. למה, מה הדוגמה שאני יכול לתת לזה? חיה, זה כמו באמת מישהו שיש לו, תוך העניין, מוסך או איזשהו מפעל, ובמפעל הזה יש כללי בטיחות מאוד מאוד ברורים. בסדר? והציפייה מכל העובדים זה לשמור על כללי הבטיחות נקודה. והנהלה, אולי תייצר איזה שהם בקרות, לפעמים זה מצלמות, לפעמים זה דרך אחרת לפקח על אותם כללי בטיחות, אבל זה לא נושא לדיון, זה לא נושא ליצירתיות. זה נושא לשמירה על במונחי עבודת השם, יראת שמיים פשוטה. או בהקשרים האלה, פשוט להיות צייטנים, לעשות מה שצריך בכל נושא של כללי הבטיחות, כדי לא להיפגע בשלום על ישראל. במובן הזה, אפשר להגיד שזה מייצג סוג של צמצום כפשוטו. כלומר, אני כבר לא נמצא פה ברמה אישית, כביכול, אני בעל הבית, לא תורח להיות כאן ברמה אישית, אלא השארתי פה ראש, איזשהם כללים, והכללים האלה צריכים להתקיים. וזו דרך אחת של הסתכלות על, על הקשר הזה בין החברה לבין העובדים. ההסתכלות הזאת היא פחות רצויה. היא קיימת, כמו שאמרתי, למשל, בכללי בטיחות. יש מקומות שבהם אנחנו כן רוצים את ההסתכלות הזאת. באופן כללי, באווירה הכוללת של החברה, זאת הסתכלות שאנחנו פחות נשמח בה. הסתכלות יותר פנימית על הצמצום, זה שהצמצום כפשוטו. סליחה, אני פה מדלג, אני רואה על אחד, סליחה, אתם תסלחו רגע, ואנחנו נפתח את זה רגע בפנים. כן, סליחה. הדוגמה שהרב גינזבור נותן לדוגמה שמעל זה, זה הרשימו. עכשיו, מה הכוונה הרשימו? זה לבוא ולהגיד שהקדוש ברוך הוא סילק את רוב מה שהיה לו להעיר באלף, והשאיר איזשהו רשימו מסוים. כלומר, השאיר משהו מאוד מאוד מצומצם. בהסתכלות על הנהלה ועובדים, אז ההסתכלות הזאת אומרת שההנהלה כן משאירה לעובדים איזושהי אווירה, איזושהי הזדהות. עם המטרות שמעליה, אבל ההזדהות הזאת היא באופן כזה שהתחושה היא שאנחנו לא לגמרי מבינים מה שקורה שם אצל ההנהלה למעלה, אנחנו בעצם מבחינתנו נמצאים קצת בניתוק ממה שקורה שם, אבל אנחנו מספיק מחוברים בשביל להרגיש שיש פה משהו משמעותי. כלומר, העובדים מרגישים שיש כאן משהו מאוד מאוד משמעותי מצד אחד, מצד שני, הם לא ממש מחוברים לחזון הגדול, הם לא באמת יודעים איך כאילו, הם לא, לא מרגישים עד הסוף מחוברים, נגיד את זה ככה. כלומר, התחושה הכללית תהיה עדיין של כללים, עדיין של צמצום מאוד מאוד חזק, מצד אחד, מצד שני, התחושה תהיה שזה שווה את זה, שזה לא סתם, כמו בדוגמה הקודמת, גם בדוגמה הקודמת, כללי בטיחות הם שווים את זה, אבל שזה לא משהו שהוא כאילו מונחת וסגור, אלא זה משהו שיש לו כן איזושהי משמעות, זה שאנחנו מרגישים אכפתיות כלפיו. בדוגמה יותר פנימית, אנחנו נדבר על הצמצום שהוא לא כפשוטו, ושם אנחנו נדבר על מעורבות שהיא באווירה לגמרי, כלומר, האווירה היא שיש כאן בעצם אכפתיות מאוד מאוד גדולה של ההנהלה ושל הבעלים לכל מה שקורה בתוך החברה, ונכון שהם לא נוכחים באופן פיזי, אבל רוחם מרחפת על כל דבר שקורה כאן, ויש איזושהי תחושה שבסופו של דבר כולנו כאן נמצאים איתם באותה סירה, ביחד מסוים, אבל לא, שוב, לא עד הסוף, לא לגמרי לגמרי, אין הבדל בכלל, כאילו, במה שקורה בחדרים למה שקורה בחוץ, אבל יש כן תחושה של שייכות הרבה הרבה יותר גדולה, של אווירה כזאת שאומרת שיש פה משהו שהוא, שמאוד אכפת. והרמה הרביעית, כן, מה שהרב גינזבורג קורא, מצב שכבר, כאילו שאין צמצום, שזה עצמות, הכל ביחד, זה תחושה שאומרת, שבעצם ההנהלה הצליחה לגרום לזה שכל עובד מרגיש נציג של הבעל הבית ב-100%, כלומר הוא ממש שליח, כן, במונחים של חב"ד, כמו שליח של הרבי, כל עובד הוא שליח של החברה לעשות את המקסימום. אני אספר אולי סיפור מהחיים שמדגים למה אני, מה אני מתכוון כשאני אומר לשליח במקום עבודה. כשאני אומר שליח ואני מדבר על הרבי, אז אפשר להבין, יש אנשים במסירות נפש, אנחנו מכירים את הסיפורים האלה, איפה אפשר להשיג שעובד יהיה שליח, גם במקום עבודה לאווירה כזאת. אז אני אספר סיפור שהוא סיפור אמיתי דרך אגב, שמעתי אותו מיהודי מאוד מעניין, אגב שומר תורה ומצוות, שיש לו חברת ייעוץ ענקית, שבסיסה בניו יורק, ונמצאת בכל העולם, והיא עובדת על כל נושא שירות הלקוחות עם חברות ברחבי העולם. והוא סיפר לי פעם, ששמעתי ממנו סיפור מאוד מאוד מעניין, שבאחת החברות של רכבי היוקרה,
בארצות הברית, נדמה לי זה היה חברת מרצדס, הם עשו מאמץ מאוד מאוד גדול לשפר את מצבם בדירוג רכבי היוקרה, והחליטו שהם הולכים על שירות מאוד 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 חזק, מאוד מאוד איכותי ללקוחות. ובאחת הפעמים, סיפור מעניין, התקשר לקוח שמחזיק מכונית שלהם, מרצדס זה לא מכונית של החמישה גרוש, אבל לא מהמפוארות שלהם, אלא דווקא מדגמים יותר פשוטים, ואמר שהוא צריך להביא את הרכב למוסך ביום מסוים, אבל הוא מבקש רכב חלופי, והרכב החלופי שהוא מבקש, הוא לא רכב ברמה של הרכב שהוא מחזיק בבית, לא, הוא רוצה רכב חלופי ברמה של חמישה כוכבים, משהו מה, כמו איזה לימוזינה כזאת שיש להם. עכשיו, זו הייתה בקשה, נגיד, מאוד מאוד חריגה, נשמעת מאוד קריזיונרית אפילו. אתה שם את הרכב שלך במוסך ליום, כאילו, רוב האנשים היו מצפים שכשמקבלים רכב במוסך, הוא יהיה אפילו אולי טיפה פחות ברמה מהרכב שלהם, בטח שלא יהיה יותר. וגם יותר, אז מעט יותר. אבל לבוא ולדרוש בתוקף שהרכב הזה יהיה רכב יוקרתי, ברמה מאוד מאוד גבוהה, זה היה נשמע מאוד משונה. אבל העובד הזה לא התבלבל, ושאל את האיש, תגיד לי, למה אתה צריך את הרכב היוקרתי? כאילו, מאיפה באה הבקשה הזאת? אמר לו, בן אדם, תשמע, אני חולה במחלה, ואני צריך ביום הזה ללכת ולעשות טיפולים בבית חולים. והכבישים, במקום שאני גר, כבישים די משובשים, הם לא מי יודע מה טובים. ובפעם הקודמת שנסעתי והיה לי רכב משלכם, בדיוק קרה לי גם כן, אז ממש הרגשתי רע מאוד, וזה היה על הפנים, וזה, אני צריך רכב הרבה יותר טוב, כי אחרת אני ארגיש. אמר לו, עובד, חכה לי 5 דקות, ופנה למנהל שלו, ואמר לו, אני רוצה לתת לו את הצ'ופר הזה. ובאותו יום שבן אדם היה צריך לנסוע לבית החולים לטיפולים, חיכה לו ליד הבית רכב מהדגם שהוא ביקש עם נהג, שלקח אותו הלוך, חיכה לו כל היום ליד בית החולים, והחזיר אותו חזור הביתה, ועם נהג אחר שלקח את הרכב שלו לטיפול, והחזיר. כל ההשקעה הזאת בבן אדם הזה. וכמובן שבן אדם הזה מאוד מאוד התרגש, אמר להם, הילדים שלי לא באים להשקיע כמו שאתם השקעתם בצורה כזאת. עכשיו, הדבר הזה, אותו עובד שנמצא בקצה, מה הוא היה? בסך הכל הוא היה מוקדן. הוא היה מישהו שאין לו שום סמכות, שום, כאילו, לא היה אמור להיות מסוגל להגדיל ראש באגורה. כשהוא היה שומע כזה דבר, בוא נגיד, רוב המוקדנים שאני מכיר, היו אומרים לו, אדוני, אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך. אין לזה שום, זה לא מתחיל ולא נגמר. האווירה באותה חברה הייתה, ואני יכול, אני חס על זמננו, זמנכם, בשביל לספר עוד כמה סיפורים כאלה, אבל האווירה באותה חברה הייתה, שאומרת, אני מצפה ממך, כאיש הקצה שלי, להבין שאנחנו כולנו, כל החברה עומדת מאחוריך, במשימה שלנו, לתת שירות לא נורמלי ללקוח. הכי טוב שאנחנו רק יכולים לגלות אכפתיות הכי גדולה שיש. עכשיו, אווירה מהסוג הזה, הוא בא ואומרת שהחברה מצליחה לשדר את המסר שלה, את המהות שלה, עד לקצה, עד לחלק הכי תחתון. וזה אתגר באמת מאוד מאוד לא פשוט. זה כמובן משהו שהוא הוא יעד, הוא מקום לשאוף אליו. אז אם אנחנו מסתכלים על מה שקורה בתוך חברה, כעל רצון לבטא איזה רעיון מאוד מאוד פנימי, כעל רצון להצליח להראות, להשרות בעולם את הפינת שכינה הקטנה שיש לבעלים או לכל העובדים, כולם שותפים פה בתוך הסיפור הזה, אז אם אנחנו רוצים לבטא את הדבר הזה בצורה טובה, אז בעצם השאיפה שלנו היא לשם. ועכשיו, כשאנחנו נבוא ונחשוב איך אנחנו רוצים לייצר חברה, או מה אנחנו רוצים שיקרה, אז האמת היא שהרבה יותר קל לייצר חברה שבה הצמצום כפשוטו. כלומר, יש כללים ועובדים, ואל תבלבל לי את המוח. הרבה יותר קל לייצר חברה שבה שני עובדים רבים, אז אומרים, תסתדרו ביניכם, כי אין לי כוח לריב, למריבות שלכם, נשבר לי מכם. הרבה יותר מאתגר לייצר חברה שבה באמת אני מצליח ומשקיע מאמץ להביא את המשמעות הפנימית שאני חווה בתור בעל הבית או בתור מנכ״ל לכל העשייה שלנו, להצליח לבטא אותה לעובדים אחד לאחד, ולהצליח להרגיש שמצד אחד גם המצוקות של העובדים או ההתרחשות שקורית בקו החזית של החברה, ברצפת הייצור, בעמדות השירות הקדמיות, במקומות שבהם הכי למטה, כאילו בהיררכיה של החברה, להצליח להרגיש שההתרחשות מאוד אכפתית לי כמי שנמצא בראש, ולייצר באמת זהות וחיבור מאוד מאוד גדולים. זה אתגר באמת לא פשוט, אבל לכאורה, זה האתגר שיש לנו, אם אנחנו רוצים לייצר חברה שבה באמת, אם ירצה השם, יהיה סוג של השראת שכינה. קדוש ברוך הוא באמת יעשה בדירה בתחתונים. שנזכה בעזרת השם. הרב אייל, לא יודע אם עדכנו אותך ששינו פה ברבע שעה את זה, כן, אני
אני נמצא פה, אני לא יודע אם זה, אבל אני אעביר לך את השרביט אולי כמה דקות יותר מוקדם, אני רק אסכם את, את מה שאמרנו כאן היום, ויצא לנו כזה דבר, אמרנו שאנחנו ממשיכים, המשכנו קצת, בכל הנושא של עקרונות ניהול, ניהול עובדים, לפי עקרונות התאגיד הדינמי של הרב גינסבורג, ואמרנו שהפעם אנחנו מדברים על ההשלכות שיש לעקרון המעורבות, של להיות מעורב ולא להתערב, להשלכות שיש לו גם למבנה הארגוני של החברה, אמרנו שאנחנו רוצים לתת את במבנה הארגוני הזה, שהוא יהיה מוטה כלפי מעטה, כלומר לתת לעובדים, ככל שהדרג יותר נמוך, לתת את כל החופש האפשרי, עד שבלתי אפשרי, ואז את זה להעביר לדרג שמעליו, לתת לו את כל מה שאפשר, ומה שאי אפשר לדרג שמעליו וכו', ולא לעבוד הפוך ולשמור אצלי את כל הסמכויות, ולשחרר רק מה שאני חייב, לתת כמה שיותר למטה, כמה שיותר לשחרר, זה דבר אחד. הדבר השני שאמרנו, זה שאנחנו רוצים לייצר אווירה בתוך החברה, אווירה שבה המסרים, הערך הפנימי שהחברה באה לתת, מצליח לקבל ביטוי בכל הדרגים של החברה, וברמה הזאת התחושה הכללית של כל העובדים היא, שההנהלה נמצאת שם, כן, מתי ולא מתי, נמצאת ולא נמצאת, בתוך העסק, מקרינה מרוחה על כל מה שקורה, עד הפרט האחרון, עד הפרט הכי קטן מצד אחד, ומצד שני, לא מתערבת להם, אלא נותנת להם את כל חופש הפעולה לצמוח ולגדול, כמה שרק אפשר יותר. אלה העקרונות מהיום, נתראה בעזרת השם בפעם הבאה. תודה רבה.